אחר צהריים טובים, ברוכים הבאים למפגש האחרון בקורס הסקה סטטיסטית. שלום ליצחק, אלישיב, טל, דר ויעקב. כמו שרשמתי באתר, היום ניקח וננסה לפתור יחד בחינה וקצת לתת איזה שהם כיוונים איך לגשת לבחינה. אז בואו נתחיל לעבוד. ובכן, דבר ראשון, אני מקווה שלכולכם יש את הטופס של הבחינה שפרסמתי שנעבוד עליה, זו הבחינה האחרונה שהייתה בקורס. וגם אני אשמח אם תרשמו לי בצ'אט שאתם רואים ושומעים. כדי שנדע שהכל מחובר. אז כך, אז אנחנו עוברים היום על פתרון בחינה. אז כך, דבר ראשון, להגיע רגועים, כן? יופי. להגיע ניחוחים, לא לחוצים, זה רק בחינה. גם אם זה לא הולך, יש עוד אחת. מה מותר להביא לבחינה, כן? שאני... חומר העזר שמותר להביא, שאתם יכולים להביא, הוא יחידות הלימוד ומחשבון. לא חוברת מטלות, לא דפי פתרונות, לא דף נוסחאות, לא דפים שהמנחה או המנחה חילקו וכן הלאה וכן הלאה, רק יחידות לימוד ומחשבון. עכשיו, לפני שאני אשאל, כי הרי אני אשאל, האם אפשר לרשום הערות ביחידות הלימוד? כמובן שאפשר לרשום. אנחנו מקווים שעשיתם את זה תוך כדי הסמסטר כשנעזרתם בהם. אז כן, מותר שיהיו הערות ביחידות הלימוד, מותר מרקרים, אסור להוסיף דפים, כן? אבל בדפים הקיימים מותר לכם לעשות מה שאתם רוצים. עכשיו, מכיוון שאנחנו יודעים שבקורס יש הרבה טבלאות, הטבלאות נמצאות ביחידות עצמן. הטבלה היחידה שמצורפת לבחינה היא הטבלה של הפונקציה הנורמלית, שתי פלוס הנורמלית, סליחה. כל שאר הטבלאות שאתם תעזרו בהן במהלך המבחן, תצטרכו לקחת אותן מהספרים, היחידות. אי לכך, אני מציעה שכשאתם מגיעים למבחן, תדעו איפה נמצאת כל טבלה. כן? תכירו את היחידות. אם לא הכרתם עד עכשיו, אז הגיע הזמן לפתוח ולראות איפה נמצאת כל טבלה, כן? כדי שתצטרכו אותה בבחינה, תדפדפו מהר למקום, תיקחו את הערך שצריך ותמשיכו הלאה. טוב. אז זה לגבי חומר עזר. עכשיו קצת הגעתם לבחינה, קיבלתם את השאלון ואתם... התחלתם. מה מתחילים? אז העצה שלי להתחיל דבר ראשון בקריאה שוטפת של כל השאלון. בלי להתעכב יותר מדי על הפרטים, לקרוא קודם כל את כל השאלון. להתיידד איתו. אחרי שהתיידדתם איתו, לקרוא עכשיו בצורה מעמיקה יותר, ואפשר להתחיל לענות על השאלות שנראות לכם שאלות שאתם יודעים להתמודד איתם. זאת אומרת, אין חובה לענות על השאלות לפי הסדר, כן? בקשה אישית שלי, תתחילו כל שאלה בעמוד חדש, כדי שמי שבודק את הבחינה, וזה בדרך כלל אני, לא אצטרך להתחיל לחפש באמצע העמוד איפה עברתם שאלה. כל שאלה תתחילו בעמוד חדש, תכתבו את המספר בצורה מסודרת, שלא נאבד שום חלק מאיזושהי שאלה. כן, אז... טוב, אז בואו נתחיל לעבוד, ותוך כדי אם יהיו הערות או שיהיה לכם שאלות,
אני אשמח לענות. אז בואו נראה. אנחנו מתחילים, אמרנו בזה שאנחנו קוראים את השאלון. אז אולי כבר קראתם אותו בבית. אם לא, אז בואו נקרא אותו ביחד. אז השאלה הראשונה היא כזו. רופא המתמחה ברפואה אלטרנטיבית פיתח שיטת ביו-פידבק להפחתת משקל אצל חולים סוכרתיים בעלי משקל עודף. השיטה נוסתה על 8 חולים. בטבלה הבאה מובאים משקליהם של החולים לפני הטיפול ולאחר חודש של טיפול. ויש לנו את הנתונים. בדקו ברמת מובהקות 0.05, האם שיטת הביו-פידבק יעילה להורדת משקל, כאשר בסעיף א' ניתן להניח כי המשקל מתפלג נורמלית, סעיף ב' לא ניתן להניח כי המשקל מתפלג נורמלית. בכל סעיף ציינו את המבחן בו אתם משתמשים. עכשיו, מי שרוצה יכול, קראנו את השאלה, עוד לפני שמתחילים לענות עליה, מה שנקרא לתת בהם סימנים. כן? על מה, לאן בחומר נראה לכם שזה שייך? כן? מה נראה לנו שנצטרך לעשות פה? בסדר? אפשר לעשות את זה כשמגיעים לתוך השאלה ואפשר תוך כדי. בואו נעשה רגע, אתם יודעים, אבל אנחנו, כיוון שבכל זאת זמננו לא ארוך, אז בואו נתחיל, אנחנו נעשה שאלה שאלה ולא נקרא את כל הבחינה לפני שנעבור עליה. אז הנה השאלה לפניכם. אתם אמורים להתחיל להתמודד איתה. למה זה, לאיזה, מה נראה לכם שצריך לעשות פה? איך לבדוק ברמת מובהקות האם שיטת הביו-פידבק יעילה להורדת משקל? טוב, אז טל אומרת לי שאלו מדגמים מזווגים, ויצחק אומר שזה מבחנים למשתנה מקרי אחד. טוב, אז נכון, דבר ראשון, יש לנו פה שני מדגמים, נכון? יש לנו פה שתי תוצאות, כן? שמינייה ושמינייה. ואז נשאלת השאלה, כן, משקל לפני, משקל אחרי. האם אלה שני מדגמים מזווגים או בלתי תלויים? אז גם טל וגם דר אומרות לי מזווגים. ונכון, שימו לב, היא נוסתה על 8 חולים, בטבלה הבאה מובאים משקליהם של החולים לפני הטיפול ולאחר חודש של טיפול. זאת אומרת, זה אותו מטופל, אותו חולה, שקלו אותו לפני ואחרי. אז אנחנו עוסקים פה במדגמים מזווגים. יפה. עכשיו שימו לב, זה לא משנה אם מניחים התפלגות נורמלית או לא מניחים התפלגות נורמלית. העובדה שהמשתנים הם מזווגים נשארת, כן? לא משנה אם מותר או אסור להניח התפלגות נורמלית. כן, אז טל אומרת, בסעיף ב' כשאין הנחת נורמליות, נכון? שכתוב שלא ניתן להניח שהמשקל מתפלג נורמלית, נשתמש במבחן אי פרמטרי כמו וילקוקסון למזווגים. נכון, כלומר, כאשר אני יכולה, כאשר אני יודעת שיש התפלגות נורמלית, אני יכולה להשתמש במבחן פרמטרי בדרך כלל. כן? אז פה יש לנו מבחן פרמטרי. וכשאין לי הנחת נורמליות, אני אצטרך להשתמש במבחן אי פרמטרי. עכשיו, רגע, טל אמרה לי קודם שפה במבחן האי פרמטרי אני יכולה להשתמש בווילקוקסון, נכון? ווילקוקסון למזווגים למשל. כן, אתם יותר מהירים ממני היום בצ'אט. טוב, אז זה הולך ככה. האם, נשאלה השאלה, האם בסעיף א' אנחנו צריכים להשתמש במבחן הסימן? אז נשאלה השאלה, האם מבחן הסימן, אמרנו שאם אנחנו יכולים להניח התפלגות נורמלית,
אז אנחנו יכולים להשתמש במבחן פרמטרי, שהוא בדרך כלל יותר מדויק. זאת אומרת, הוא בעל עוצמה גבוהה יותר. אז למה לנו להשתמש במבחן הסימן? כן, אז נכון שיצחק אמר שזה אחלה מבחן, ודר הוסיפה שהוא קל, אז אני מסכימה, אבל הוא, כמו שאמרנו, לא מתחשב בהפרשים, בגודל ההפרש, נכון? מתחשב רק בסימן. ואם אנחנו יודעים שהמשקלים מתפלגים נורמלית, אז אנחנו יכולים להשתמש במבחן פרמטרי שמתחשב בגודל ההפרש, וגם אפילו עם ידיעה של ההתפלגות, ואנחנו לא צריכים לרדת למצב של מבחן הסימן, שזה בעצם המבחן הכי פחות טוב שיש לנו. בסדר? מבחן וילקוקסון יותר מדויק ממבחן הסימן. בסדר? אז לא, בסעיף א' אנחנו לא נשתמש במבחן הסימן, אנחנו צריכים להשתמש במבחן פרמטרי. ואיזה מבחן פרמטרי נשתמש בסעיף א'? כן, יעקב, T. זאת אומרת, מבחן להפרש תוחלות במדגמים מזווגים בעזרת התפלגות T. תראו לנו את זה פה. הפרש תוחלות למזווגים. אגב, במבחן הסימן, איפה אפשר להשתמש? אמרנו שלא בסעיף א', אבל האם אפשר בכל זאת להשתמש בו בשאלה הזאת? נכון, יצחק, בסעיף ב'. נכון, אמרנו שבסעיף ב' אנחנו צריכים להשתמש במבחן אי-פרמטרי, אז המבחנים האי-פרמטריים למדגמים מזווגים הם או וילקוקסון למזווגים או הסימן. בסדר, אז פה אפשר וילקוקסון או מבחן הסימן. נכון. אם לא התבקשתם לעשות אחד מהם, עיקרון אפשר לבחור, אם אפשר לעשות וילקוקסון, עדיף. טוב, בואו, אחרי שמפינו לנו את התמונה, אז בואו נבצע את המבחנים עצמם. אוקיי, אני רוצה להעתיק לנו את הטבלה. רגע. אז הטבלה, למה הטבלה? כי אנחנו צריכים עכשיו לעשות את ההפרשים, אז יותר נוח כשהטבלה ככה מולנו. אז ההפרש, כן, נעשה משקל לפני, פחות משקל אחרי. בסדר? אז אנחנו צריכים לעשות פה את שמונת ההפרשים, 163 פחות 168, יש לנו מינוס 5, 168 פחות 155, 13, 3, מינוס 4, 16, 11, 1 ו-10. אלה ההפרשים. עכשיו, בסעיף א', אמרנו שאנחנו משתמשים במבחן T. נכון? מה אנחנו צריכים לחשב בשביל מבחן T?
כן, המבחן הפרמטרי להפרש תוחלות במדגמים מזווגים. מה אני אמורה לעשות עכשיו עם הנתונים? לא, אני לא מצפה שתעשו את החישוב בבית, רק תגידו לי, אני כבר הכנתי את החישובים מראש. יצחק אומר לנסח השערה. בסדר. תעל לדרג והשערה. דירוג זה לא במבחן T. טוב, אז בואו נתחיל בכתיבת ההשערות שלנו. בסדר? אז מהו הפרמטר שאנחנו בכלל מהו הפרמטר שאותו אנחנו בודקים פה? כן, אז בינתיים אמרתם לי, כתבתם לי שצריך לחשב את הממוצע ושצריך לחשב את סטיית התקן של ההפרשים. נכון, עוד מעט נעשה את זה. טל אמרה שצריך לעשות, שבדיקת ההשערות היא על התוחלת. תוחלת של מי? תוחלת או הפרש תוחלות. אז אני מזכירה לכם שכשאנחנו מסתכלים על הפרש תוחלות במדגמים מזווגים, אנחנו מסתכלים על המשתנה שהוא ההפרש. נכון? על מיו די. זה הפרמטר שלגביו אנחנו בודקים את ההשערות. עכשיו, מה ההשערות שאנחנו בודקים? בואו נחזור רגע לשאלה. שימו לב, הוא אומר, בדקו ברמת מובהקות 0.05, האם שיטת הביופידבק יעילה להורדת משקל? עכשיו, מה זה אומר יעילה להורדת משקל? מה זה אומר על ההפרש, על תוחלת ההפרש? יש כאן, יש כאן חילוקי דעות לגבי H1, האם זה שההפרש גדול מ-0 או קטן מ-0. אז שימו לב מה אנחנו, איזה כיוון של הורדה עשינו פה. עשינו משקל לפני, פחות משקל אחרי. בסדר? אם זה יעיל, אז המשקל אחרי יהיה יותר נמוך, ולכן ההפרש יהיה חיובי. בסדר? ולכן ההשערה האלטרנטיבית שלי היא שתוחלת ההפרש היא חיובית, ו-H0 זה שהיא קטנה או שווה מ-0. בסדר, אז אם הייתם לוקחים הפרש הפוך, משקל אחרי פחות משקל לפני, אז כמובן שגם ההשערות היו מתחלפות. רק שהשווה 0 תמיד ב-H0. טוב, עכשיו כמו שאמרתם קודם, צריך לחשב על שמונת ההפרשים האלה את הממוצע ואת עומד לשונות, אז מה שנקרא הכינותי מראש, אז מה שמתקבל הוא שדי גג הממוצע הוא 5.625 וש-S כובע בריבוע D הוא 63.41. יופי.
עכשיו, אז עשיתי את החישובים שאחר כך נצטרך אותם. מה השלב הבא? יש לי ישרות, בסדר? יש לי את החישובים. יצחק אומר, קחי ערך קריטי. כלומר, אתה אומר, בוא נקבע עכשיו את אזורי התחייה והקבלה, ויעקב מוסיף, נחשב את הסטטיסטי ונשווה לערך הקריטי. בסדר. עכשיו, את הערך הקריטי אני יכולה לקבוע או בקטע המתוקנן של התפלגותי, או במונחי D. בסדר? זה לא קריטי. בואו ניקח ככה. מה אני צריכה להסתכל? הרמת מובהקות שביקשו ממני היא 0.05. בסדר? עכשיו, איפה אני דוחה? חלק בצד הימני או השמאלי? איפה יהיה אזור הדחייה שלי? ימני, נכון? אנחנו דוחים עבור יהודי שהוא חיובי, כלומר אזור הדחייה שלנו יהיה כאן. ולכן אני צריכה למצוא מהו הערך הקריטי כשאני דורשת שפה יהיה 0.05. יפה. אז אמרנו שאנחנו נתפלגו T. כן? אז להתפלגותי עם כמה דרגות חופש אני צריכה ללכת להסתכל. נכון, דר. 7, כן? N פחות 1. N שלנו 8, לכן אנחנו הולכים ל-T עם 7 דרגות חופש, מסתכלים בטבלה על הערך שיהיה 5% מעליו, וזה 1.895. כלומר, אנחנו נדחה את השארת האפס, אם הסטטיסטי שלנו יהיה גדול מ-1.895. טוב, בואו נחשב את הסטטיסטי. אז הערך של הסטטיסטי, T של D גג, הוא הממוצע, 5.625, פחות מ-UD תחת השארת האפס, שזה 0, חלקי השורש של S כובע בריבוע, 63.41, חלקי N, שהוא 8. מתקתקים במחשבון, מקבלים 1.998. יפה. אם כך, מה המסקנה שלנו? כן, שימו לב. זה מול זה. שאכן מרזים יותר, אמר יעקב. כלומר, אנחנו רואים שהסטטיסטי, נכון, התחלת את ג'פס כי הסטטיסטי גדול מהערך הקריטי, נכון? הסטטיסטי הוא 1.998, זה נמצא באזור הדחייה, כי זה גדול מ-1.895. נכון? אז
הסטטיסטי שלנו גדול מערך הקריטי, לכן נדחה את H0 ונסיק כי שיטת הביו-פידבק יעילה להורדת משקל ברמת מובהקות 0.05. שימו לב, חייבים לרשום את המסקנה על מילולית הזאת. אי אפשר להשאיר את זה בדוחם H0. וכן, אז, או לא דוחים H0, חייבים לתרגם את זה למלל. כן? מי זה ה-H0 הזה אצלנו? כן? יפה. זה היה סעיף א'. סעיף ב', אמרנו שאנחנו נשתמש במבחן אי-פרמטרי, שיכול להיות ווילקוקסון למזווגים או סימן. אז העתקתי לנו שוב את הטבלה. יפה. אם אנחנו רוצים להשתמש בווילקוקסון, מה אנחנו צריכים לעשות? שיר פה מקום. נכון. אז עכשיו, כמו שטל ודר כתבו, צריך לדרג ולחלק לחיובי שלילי. בסדר? אז אנחנו בהתחלה מדרגים את הערכים בערך, מדרגים את ההפרשים בערכם המוחלט, ואחר כך מפרקים את זה לחיוביים ושליליים. בואו נעשה את זה ישר, כן? אז הערך הקטן ביותר הוא 1. אחר כך יש לנו את 3, אז הוא יקבל את דרגה 2. אחר כך 4, אני אעשה את זה בשורה אחרת כי זה בסימן שלילי. בסדר, זה יהיה פלוס וזה יהיה מינוס. אחריו בא 5, גם הוא שלילי. אז פה יש לנו 4, אחר כך 10 יקבל דירוג 5, 11 דירוג 6, 13 דירוג 7 ו-16 דירוג 8. אחרי שדרגנו, אנחנו צריכים לחשב את סכום הדרגות, נכון? עבור החיוביים ועבור השליליים. אז את השליליים מאוד קל לנו לחשב, נכון? 7. עכשיו אני מציעה לסכם גם את החיוביים כדי לראות שביחד קיבלנו באמת מה שצריך להיות כדי לבדוק אם לא טעינו בדירוג. אז יש לנו פה 9, 17, 23, 24, 29. מה כוונתי מה שצריך להיות? אם אנחנו, יש לנו 8 דרגות, סליחה, 8 תצפיות, אז סכום הדרגות צריך להיות 8 כפול 9 חלקי 2. N כפול N ועוד 1 חלקי 2. כלומר, 8 כפול 9 חלקי 2 זה 36, ואכן 29 ועוד 7 זה 36, אז לפחות הגעתי לסכום הנכון, יש סיכוי שדרגתי טוב. יפה. מצאתי דרגות חיוביות ושליליות. מה עכשיו? אופס.
נכון, דר. צריכים ללכת לטבלת הערכים הקריטיים. נכון? טבלת הערכים הקריטיים שנמצאת בסוף יחידה 14. אנחנו הולכים. תעל חישוב הסטטיסטי עשינו, נכון? חישבנו את הדרגות. יעקב, מה הכוונה בלהשוות ל-W פלוס? זה לא הבנתי. אז אם אנחנו הולכים לטבלת הערכים הקריטיים, אם n שווה 8 ומבחן חד צדדי ברמת מובהקות 0.05, אז W קריטי מהטבלה הוא 6. האם הסטטיסטי הוא W פלוס? לא, שימו לב, מה אני מצפה? מי אני מצפה שיהיה נמוך אם H1 היא נכונה? אם ההשערה שלי נכונה, אם H1 נכונה והשיטה יעילה, נכון? אנחנו נצפה שיהיו הרבה הפרשים חיוביים, שיהיו מעט הפרשים שליליים. נכון? זאת אומרת, אנחנו נצפה ש-W מינוס יהיה קטן. ולכן אנחנו צריכים לבדוק האם W מינוס קטן מהערך הקריטי. טל אומרת, לוקחים את הקטן, שזה גם נכון, אבל דר, בדיוק הפוך. אם H1 נכון, אם H1 נכון, אנחנו נצפה שרוב ההפרשים יהיו חיוביים, ולכן גם הדירוג יהיה חיובי. בסדר? אז קיבלנו ש-W מינוס הוא 7, והדרך הקריטי הוא 6, אז מה תהיה המסקנה שלנו? אתה אומרת, אם זה נמוך מהקריטי, נדחה. נכון, אבל אנחנו קיבלנו ש-7 גדול מ-6, נכון? W מינוס גדול מ-W קריטי, ולכן לא נדחה את השערת ה-0, לא נדחה את H0. נכון? ונסיק שהשיטה לא יעילה. בסדר, עכשיו אם היינו בוחרים להשתמש בו במבחן הסימן, כן, אין צורך לעשות את שניהם, אבל אם הייתם בוחרים לעשות את מבחן הסימן, אז מה היינו צריכים לעשות כאן? נכון, דר אומרת, אם במבחן הסימן, ב-H0 אנחנו רואים ש-P שווה לחצי, בסדר? אבל איזה P? מי זה ה-P הזה?
H1P גדול מחצי, אבל זה מאוד תלוי במה אנחנו מגדירים את P. P לא יכול להיות הפרש. P זה פרופורציה. לא, אולי נגדיר את ה-X. נכון, אנחנו מסתכלים על X שמתבלג בינומי עם 8 ו-P. נכון? מה סופר ה-X? אז אתה אומר, יצחק אומר ש-X יספור את מספר המינוסים. מספר האנשים... שנקרא שלא הורידו במשקל, שאלו במשקל בעצם, זה לא רק לא הורידו. נכון? זה המינוסים. בסדר? ואם אנחנו מגדירים את X מספר האנשים שאלו במשקל, אז מה השערה האלטרנטיבית שלי? גדול מחצי או קטן מחצי? נכון, יצחק אומר לי קטן, נכון. אז שימו לב שחשוב להגדיר מי הוא פי, פרופורציה של מה. כן? אז אם הייתי מגדירה פה את מספר האנשים שהורידו במשקל, אז באמת ההשערה האלטרנטיבית שלי היא פי גדול מחצי. אם הגדרתי את זה כאלה שעלו במשקל, אז השערה האלטרנטיבית שזה קטן מחצי. יפה. מה ההסתברות שאני צריכה לחשב? מהי מובהקות התוצאה? ההסתברות ש-X מה? אז ככם ראינו שני מינוסים ושישה פלוסים. מסדר לא קטן מ-2, אלא קטן שווה מ-2, אבל בסדר. נכון? אנחנו צריכים לבדוק מה ההסתברות ש-X יהיה קטן או שווה מ-2. נכון? ראינו שני מינוסים, וקיצוני עבור פי קטן מחצי. רגע. אם אנחנו ראינו שני סימנים שליליים, ובעצם ההשערה האלטרנטיבית שלנו אומרת שיהיו לנו, שפי הוא קטן מחצי, זאת אומרת יהיו לנו מעט אנשים עם מעט מינוסים, אז אנחנו צריכים לחשב את ההסתברות ש-X יהיה קטן או שווה מ-2. כן? אז כמו שדר אמרה, ואז יש לנו רק שלושה ערכים לחשב, או שאנחנו הולכים לטבלה. נכון? יש לנו טבלה. כן? והנה היא פה לשמאלי. והיא אומרת שאם לוקחים N שווה 8 ו-X שווה 2, ההסתברות הזאת היא 0.145. יצחק, לא הבנתי לגמרי את השאלה, מה זאת אומרת? אם גדול מחצי, זאת אומרת גדול מ-5? אם הייתי סופרת את הפלוסים וההסתברות שלי היא גדול מחצי, בסדר? בכל מקרה אני יכולה להסתכל או על ההסתברות ש-X קטן משווה מ-2, או על ההסתברות ש-X גדול שווה מ-5. זה סימטרי לחלוטין. נכון? תחת H0, P הוא חצי. התפלגות בינומית עם P שווה לחצי היא התפלגות סימטרית. כן? ו-2 ו-5 הם סימטרים יחסית ל... 2 ו-6, סליחה. לא 5, 2 ו-6. סימטרית יחסית לתוחלת, יחסית ל-4.
לכן לחשב את ההסתברות ש-X קטן שווה מ-2, זה כמו לחשב את ההסתברות ש-X גדול שווה מ-4. טוב, אז אם ככה קיבלתי שמובהקות התוצאה היא 0.145. מה תהיה המסקנה? או למה אני צריכה להשוות את זה? נכון, יצחק, אני צריכה להשוות את זה לרמת המובהקות. רמת המובהקות שבה אני עובדת היא 0.05. בסדר? 0.145 גדול מ-0.05. ולכן מה תהיה המסקנה? דוחים או לא דוחים את H0? טוב, אז יש כאן ויכוח בין דר ליצחק. אחד אומר שדר אומרת שדוחים, ויצחק אומר שלא דוחים. תהיה דעה שלישית שתקבע ש... יצחק, יעקב, למה הסימן הפוך? לדעתי, 14.5% גדול מ-5%. טוב, אז אכן לא דוחים, נכון? אמרנו שבעצם p-value זה הסבירות. מה הסבירות שהתוצאה תקרה? אם הסבירות היא גבוהה מרמת המובהקות שלי, אז אני לא דוחה. זה אומר, רמת המובהקות אומרת בעצם מה מבחינתי זה סביר. כן? 5% ומעלה זה סביר. פחות מ-5% זה לא סביר. נכון? 14.5% זה מעל 5%, ולכן זה סביר, ואנחנו לא דוחים h0. כמו קודם, אנחנו מסיקים ששיטת הביו-פידבק לא יעילה. בסדר? אז שימו לב, בסעיף א' השתמשנו במבחן הפרמטרי להפרש תוחלות ומדגמים מזווגים, בעזרת התפלגותי. בסעיף ב' אפשר לעשות או את וילקוקסון המזווגים או את מבחן הסימן. ועשינו עכשיו את שניהם כדי ששניהם יהיו ברורים. יפה. זאת הייתה השאלה הראשונה. בואו נמשיך לקרוא את השאלה השנייה. השאלה השנייה היא כזו. ההוצאה השנתית של בתי קפה שכונתיים בכל הארץ על פרסום היא משתנה מקרי בעל תוחלת של 5,000 שקלים, וסטיית תקן של 1,200 שקלים. א', מצאו חסם להסתברות שההוצאה הממוצעת על פרסום של 10 בתי קפה שכונתיים מקריים תסטה מתוחלתה בפחות מ-800 ש"ח. ב', מה ההסתברות שההוצאה הממוצעת על פרסום של 64 בתי קפה שכונתיים בכל הארץ תהיה לכל היותר 5,228 ש"ח? ג. מעוניינים לאמוד את ההוצאה השנתית על פרסום של בתי קפה שכונתיים במרכז הארץ. לשם כך נלקח מדגם מקרי של 36 בתי קפה שכונתיים ממרכז הארץ, ונמצא כי ממוצע ההוצאה השנתית שלהם על פרסום הוא 5,400 ש"ח. מצאו רווח סמך ברמת סמך 95% לתוחלת ההוצאה השנתית על פרסום של בתי קפה שכונתיים במרכז הארץ, הניחו כי סטיית התקן במרכז הארץ זהה לסטיית התקן בכל הארץ. וסעיף אחרון, האם ניתן להסיק מרווח הסמך שקיבלתם בסעיף ג'
כי תוחלת ההוצאה השנתית על פרסום של בתי קפה שכונתיים במרכז הארץ גבוהה יותר מתוחלת ההוצאה השנתית על הפרסום של בתי קפה שכונתיים בכל הארץ. נמקו. זה הרבה לקרוא. עכשיו בואו נעשה רגע קריאה ונראה מה קורה בדיוק. אז אני אשים כבר כתב לי כמה דברים. א', צ'בישב, ב', התפלגות נורמלית. אז בואו נראה. מה נתנו לי? אז אנחנו צריכים לשים לב שבמשפט הראשון כתוב שההוצאה היא משתנה מקרי בעל תוחלת של 5,000 ש"ח בסטי התקן של 1,200 ש"ח. שימו לב שזה לא נתון פה שההתפלגות היא נורמלית. נכון? נתון תוחלת וסטי התקן, לא נתונה התפלגות נורמלית. עכשיו, בסעיף א', אומרים לי, מצאו חסם להסתברות שההוצאה הממוצעת על פרסום של 10 בתי קפה שכונתיים מקריים תסטה מתוחלתה בפחות מ-800 ש"ח. אז כך. כמו שאלישיב כתב נכון, באמת כאן אנחנו חותרים לשימוש באי שוויון צ'בישב. שימו לב, מבקשים חסם. כן, הכלי היחידי שנותן חסם בקורס שלנו זה אי שוויון צ'בישב. בסדר? וגם התסטה מתוחלתה זה גם איזשהו כיוון שהרבה פעמים חותר לכיוון אי שוויון צ'בישב. טוב, אז בואו נראה, בואו נענה את זה. טוב. אז בואו ננסה לרשום בצורה מסודרת מה מבקשים מאיתנו. אז אומרים ככה, ההוצאה הממוצעת, הסתברות למה? ההסתברות ש, כן? ההוצאה הממוצעת על פרסום. של מי? של 10 בתי קפה, תסטה מתוחלתה בפחות מ-800 ש"ח. נכון? עוד כבר נכון, אני אשיב, אין כאן, הוא קטן, אין הוא 10. לכן אני לא יכולה להשתמש בקירוב נורמלי. יפה. אז הוצאה ממוצעה, x גג, נכון? אם אנחנו רוצים להזכיר לעצמנו את n, אז אפשר לכתוב פה x גג 10, להזכיר לעצמנו שזה ממוצע של 10 בתי קפה, אני רוצה להסתכל על הסטייה מהתוחלת. כן? ורוצים שהסטייה הזאת היא מה? תהיה פחות מ-800 ש"ח. לא? זה המאורע שאני רוצה לחסום את הסתברותו. נכון? שההוצאה הממוצעת של 10 בתי קפה תסטה מתוחלתה בפחות מ-800 ש"ח. יפה. מה אומר אי שוויון צ'בישב? שוויון צ'בישב אומר שיש לזה נוסחה. נחמד, צחק. כן. אנחנו רגע, אנחנו פחות או יותר בהפרש, במרחק שבוע ממועד הבחינה הראשון. אני לא יודעת מי מכם מתכוון לגשת אליו, אבל הגיע הזמן קצת לחיות את הנוסחאות. או לפחות לסדר אותם בצורה זמינה. טוב, אז אי שוויון צ'בישב אומר שזה גדול או שווה. מאחד פחות. השונות של x גג, או השונות של x חלקי n. חלקי 800 בריבוע.
מה השונות של הממוצע של עשרת בתי הקפה, של ההוצאה על פרסום של עשרת בתי הקפה? אז אנחנו זוכרים ששונות של הממוצע של מדגם בגודל n זה שונות שונות של x חלקי n. כן, אז זה 1000. נחזור רגע לירוק של הלקוחות שלנו. 1200 בריבוע, נכון? זה השונות של x, לחלק ל-n, כפול 800 בריבוע. בסדר? לא לשכוח לחלק בגודל המדגם, ב-n. ואחרי שעושים את החישוב, זה יוצא כמה? 0.775. כלומר, ההסתברות שההוצאה הממוצעת על פרסום של 10 בתי קפה שכונתיים מקריים תסתם את אוכלתה בפחות מ-800 ש"ח, היא לפחות 0.775. טל, כתוב לך סיגמה בריבוע חלקי אפסילון בריבוע, כשכאן לא כתוב X גג, אלא כתוב X. אני מניחה. עכשיו, אפסילון אצלנו זה 800, כן, כמו שדר כתבה, וסיגמה בריבוע של x גג 10 זה סיגמה חלקי שורש n. סליחה, זה סיגמה בריבוע חלקי n של x. בסדר? אז שימו לב, הרעיון הוא להבין את הנוסחה, ואז גם לא צריך כל הזמן להתבלבל. בסדר, הרעיון, אולי איך נכתוב את זה כאן, מה שאומר לי שוויון צ'בישב, בסדר, הוא שההסתברות ש-x פחות מ-u יהיה קטן מסיגמה, גדול או שווה מ-1 פחות השונות של x חלקי אפסילון בריבוע. קטן מ-אפסילון, סליחה. עכשיו, אם פה יש x, והשונות של x זה סיגמה בריבוע, אז פה יש סיגמה בריבוע. אם זה x ממוצע, אז השונות של x ממוצע זה סיגמה בריבוע חלקי n, כשסיגמה בריבוע זה השונות של x. בסדר, אנחנו פשוט צריכים לראות מי זה ה-x שלנו. ברגע שאנחנו מבינים, אז אנחנו פחות מבלבלים מתי כן מחלקים מהן, מתי לא, מתי... אם אנחנו זוכרים שזאת הנוסחה, ואנחנו צריכים לשים לב מי זה ה-x שאנחנו משתמשים בו בכל מקום. יפה. אז זה היה סעיף א'. ופה השתמשנו בצ'בישב. בסעיף ב', שואלים אותנו מה ההסתברות שההוצאה הממוצעת על פרסום של 64 בתי קפה שכונתיים בכל הארץ תהיה לכל היותר 5,228 ש"ח. ישיב, איפה לא מחלקים ב-n? הנוסחה שכתבתי בירוק, הנוסחה הזו, שום המצביע שלנו לא עובד. אין צורך לחלק ב-n כי אין כאן x גג, זה x. הכוונה שניהם. פה למעלה בכחול, כן חילקנו ב-n, הנה, n הוא 10. בסדר? טוב. כן. מה נעשה בסעיף ב'?
יעקב אומר לי, בואי נשתמש באותה נוסחה, רק וניקח פה אפסילון שהוא לא 800, אלא 228. אז כך, שים לב שפה אין לנו משהו שהוא סימטרי סביב הממוצע, בסדר? ולכן פה לא מתאים להשתמש באי שוויון צ'בישב. כן? ופה, נכון, N שלנו עכשיו הוא 64. ולכן אנחנו יכולים להשתמש בקירוב הנורמלי. נכון? פה משפט הגבול המרכזי כבר עובד, ולכן אנחנו יכולים להשתמש בהתפלגות נורמלית. נכון? זאת אומרת, פה אנחנו נשתמש במשפט הגבול המרכזי. מרכזי, התפלגות נורמלית. כן, אז כך, היו לנו שמה 64 בתי קפה, נכון? ורצו לדעת מה ההסתברות שההוצאה הממוצעת שלהם, נחזור רגע לשאלה, איפה זה? הוצאה הממוצעת תהיה לכל היותר 5,228 ש"ח. יפה. מה אני יכולה להגיד על X גג של 64, הממוצע של 64, ממוצע של ההוצאה על פרסום של 64 בתי הקפה? איך הוא מתפלג בקירוב? נורמלי, נכון? לפי משפט הגבול המרכזי, אילו פרמטרים? מה התוחלת? נורמלי אם תוכל לציע תקן ידוע, נתונה. נכון, אבל מה היא? כן, אז האם זה נובע מזה שאין מולכם את השאלות, כן? אז התוחלת היא, כן, התוחלת שנתנו לנו בהתחלה, כן, תוחלת של 5,000 ש"ח, ועוד רגע נראה מה אנחנו עושים עם הסטיית תקן. כן, אז תוחלת של 5,000, נכון? ושונות, פרמטר השני בהתפלגות הנורמלית זה השונות, זה 1,200 בריבוע חלקי 64, נכון? חלקי N. נכון. יפה. אז עכשיו אני צריכה לחשב את ההסתברות ש... הממוצע יהיה קטן או שווה מ-5,228. כן? אז עברתי לחשב הסתברות בהתפלגות נורמלית. אז בואו נעשה את זה בצורה זריזה. זה פי של 5,228. כן? אנחנו צריכים לתקנן פחות 5,000 חלקי שורש השונות זה 1,200 חלקי שורש 64, כשעושים את החישוב זה יוצא פי של 1.52 והולכים לטבלה הנורמלית ומוצאים שזה 0.9357. אז פה מכיוון שהמדגם היה גדול, יכולנו להשתמש במשפט הגבול המרכזי, עברנו להתפלגות נורמלית וחישבנו את ההסתברות. בסדר? אז צריכים לשים לב לגודל המדגם. בסדר? כאן היה לנו מדגם של 10, ובסעיף א', לכן לא יכולנו להשתמש במשפט הגבול המרכזי, בסעיף ב', כבר המדגם הוא של 64, ולכן אפשר להשתמש בו. בואו נמשיך לסעיף ג' של השאלה.
בסדר? מעוניינים לאמוד את ההוצאה השנתית על פרסום של בתי קפה שכונתיים במרכז הארץ. נכון? קודם התעסקנו עם כל הארץ. לשם כך נלקח מדגם מקרי של 36 בתי קפה שכונתיים ממרכז הארץ, ונמצא כי ממוצע ההוצאה השנתית שלהם על פרסום הוא 5,400 ש"ח. הנה נתון ראשון שיש לנו. נכון? זה הממוצע. ומבקשים אותנו, מצאו רווח סמך, אז אופס, הנה מה צריכים לעשות פה, נכון? רווח סמך, מרמת סמך 95%, לתוחלת ההוצאה השנתית על פרסום של בתי קפה שכונתיים במרכז הארץ. והניחו כי סטיית התקן במרכז הארץ זהה לסטיית התקן בכל הארץ. כלומר, מה אני יכולה ללמוד מזה, מהמשפט הזה? מה אני יכולה לדעת על סטיית התקן של ההוצאה על פרסום של בתי קפה במרכז הארץ? נכון, יצחק, שסטיית התקן היא 1,200. זאת אומרת, אני יודעת מהי סטיית התקן והיא 1,200. נכון, ומפה אני יודעת ש-X גג הוא 5,400. זה נתון פה. יפה. רוצים רווח סמך. רווח סמך לתוחלת. באיזה רווח סמך תשתמשו? באיזה נוסחה לרווח סמך? של איזה מקרה? נכון, יעקב, כאשר השונות ידועה, נכון, ו-N שלנו, שימו לב, N הוא 36, נכון, עם התפלגות נורמלית. 36, N מספיק גדול כדי לעבוד עם התפלגות נורמלית. אז בסדר, אז יש לנו פה רווח סמך למיו. כאשר סיגמה ידועה, נכון, ו-N גדול. אז בסעיף ג', אז אמרנו ככה, אנחנו עושים רווח סמך למיו, כאשר סיגמה ידועה ו-N גדול. לכן התפלגות, נשתמש בהתפלגות נורמלית. להזכירכם, X גג פלוס מינוס Z אלפא חצי כפול סיגמה חלקי שורש N. זאת הנוסחה. אנחנו רק צריכים למצוא את Z אלפא חצי, רמת הסמך שלנו היא 95%. בסדר, 1 מינוס אלפא הוא 95%. נכון? אז אם כך, Z אלפא חצי, אם 1 מינוס אלפא זה 0.95, אז אלפא זה 0.05, ואני צריכה לדעת מה זה Z של 0.025, זה מסוג הערכים שכבר צריכים לדעת בעל פה בסוף הקורס, כן? מישהו זוכר את זה בשלוף? טוב, זה נקרא טוב אז לא, 1.96. כן, ומה שנשאר זה להציב, בסדר? X גג נתון לנו, משהו עם 6, נחמד יצחק. אז יש לנו 5,400 פלוס מינוס 1.96 כפול
סיגמה, שזה 1200, חלקי שורש N שהיה 36. בסדר? ואחרי שעושים את החישוב, מקבלים שרווח הסמך הוא, כן, רווח הסמך לתוחלת ההוצאה על פרסום במרכז הארץ, הוא בין 5008 ל-5792. אז קיבלנו את רווח הסמך, כן? זאת אומרת שתוחלת ההוצאה על פרסום של תוחלת ההוצאה השנתית על פרסום של בתי קפה במרכז הארץ נמצאת בין 5008 ל-5792 ברמת סמך של 95%. יפה. עכשיו בואו נעבור לסעיף ד'. סעיף ד' שואלים אותנו, האם ניתן להסיק מרווח הסמך שקיבלתי בסעיף ג' כי תוחלת ההוצאה השנתית על פרסום של בתי קפה שכונתיים במרכז הארץ גבוהה יותר מתוחלת ההוצאה השנתית על פרסום של בתי קפה שכונתיים בכל הארץ? נמקו. אז יעקב, אתה אומר ש התוחלת במרכז גבוהה יותר. זאת אומרת, אתה אומר, אפשר להסיק את זה. והשאלה היא למה. אז טל מוסיפה, כן? כי הערך המינימלי של רווח הסמך גבוה מהתוחלת הארצית. נכון מאוד. אז אנחנו רואים, או לא רואים, כי זה בהתחלת השאלה, פה אמרו לנו שהתוחלת של בכל הארץ היא 5,000 ש"ח. נכון? אז ככה, מיו A, מיו אול, כן, של כל הארץ, נתון לנו כ-5,000 ש"ח. ובעצם שואלים אותנו האם, כן, האם תוחלת ההוצאה השנתית על פרסום של בתי קפה שכונתיים במרכז הארץ גבוהה מ-5,000. אז אנחנו מסתכלים ברווח הסמך שקיבלנו, ואנחנו רואים שבאמת כל הערכים ברווח הסמך הם גבוהים מ-5,000, נכון? הערך המינימלי הוא גבוה מ-5,000. לכן אנחנו יכולים להסיק שבאמת תוחלת ההוצאה במרכז הארץ היא גבוהה יותר. אז קצת בתמצות, תוחלת ההוצאה בכל הארץ היא 5,000 ש"ח, כל הערכים ברווח הסמך עבור התוחלת במרכז הארץ, זה שממורכר לנו פה, גדולים מ-5,000, ולכן ניתן להסיק כי התוחלת במרכז הארץ גדולה מהתוחלת בכל הארץ. זו הייתה השאלה השנייה. בואו נעבור לקרוא את השאלה השלישית. מחלקת השיווק של חברת פריקר המייצרת שרבטים החליטה לבדוק את הקשר בין היקף המחירות בשבוע לבין עלות הפרסום בשבוע שקדם לו.
לצורך הבדיקה נאספו נתוני המחירות ועלות הפרסום באלפי שקלים בכל שבוע במשך 12 שבועות מקריים בקיץ. סיכום חלקי של הנתונים הוא, וכאן יש לפניכם נתונים. א', בדקו ברמת מובהקות 0.025 האם קיים קשר לינארי חיובי בין היקף המחירות בשבוע לבין עלות הפרסום בשבוע שקדם לו. ב', מצאו את קו הרגרסיה לניבוי היקף המחירות בשבוע נתון לפי עלות הפרסום בשבוע שקדם לו. ג', בנו רווח סמך ברמת סמך 95% לתוחלת היקף המחירות בשבוע, כאשר בשבוע שקודם לו תשקיע החברה 45,000 ש"ח בפרסום. וד', מנהל מחלקת השיווק טוען כי תוחלת היקף המחירות בשבוע שבשבוע שקדם לו הושקעו 45,000 ש"ח בפרסום היא לפחות 483,000 ש"ח. מה תוכלו להגיד על טענה זו על סמך רווח הסמך שקיבלתם בסעיף ג'? אז באיזה נושא עוסקת שאלה 3? נכון. אז אכן, שאלה 3 עוסקת ברגרסיה לינארית. כן, עכשיו היה פרץ של אהבה כלפי הנושא. מה שיש לי להגיד הוא שלפעמים, כן, אני לא אומרת במה לבחור, אבל לפעמים עבודה שחורה, אבל ברורה, לוקחת פחות זמן משאלה שבה מתברברים ולא יודעים מה לעשות. אז לא הייתי פוסלת על הסף שאלה שיש בה עבודה שחורה, אבל מאוד מאוד ברור מה צריך לעשות בה. אז כן, ועכשיו גם יעקב הזכיר לי שהיה משהו מאוד חשוב בהתחלה ששכחתי להגיד, אז בואו נחזור רגע לשקף הראשון ואני אכתוב את זה. כן, בבחינה יש 5 שאלות, מתוכן צריך לענות על 4. כלומר, יש בחירה. כן, אתם צריכים לענות רק על 4 מתוך 5 השאלות. מי ש... ענה על 5 ולא מחק אחת מהם, כמו שכתוב בטופס הבחינה, האחרונה במחברת נמחקת. לא חשוב מה היא מי דווקא הזאת שהייתה הכי טובה. באופן טכני לחלוטין, אם יש 5 שאלות במחברת, אני מוחקת את השאלה האחרונה במחברת. טוב, כיוון שהזמן שלנו קצת קצר, אני לא אעשה פה את כל, את כל החישובים הארוכים, אני רק רוצה לשים... לתת פה כמה דגישים. ככה. שימו לב בסעיף א', כן, מבקשים לבדוק האם קיים קשר לינארי חיובי בין היקף המחירות בשבוע לבין עלות הפרסום בשבוע שקדם לו. בסדר? איך תבדקו האם קיים קשר כזה או לא? בדיקת השערות על איזה פרמטר? SSXY זה ערך מחושב. כן, יעקב, אנחנו נעשה כאן בדיקת השערות על מקדם המתאם, על רו. נכון, פה נעשה בדיקת השערות על מקדם מתאם, על רו.
עכשיו שימו לב, עכשיו שימו לב שמבקשים, שימו לב איזה בדיקת השירות מבקשים. שימו לב, כתוב, קיים קשר ליניארי חיובי. כלומר, השירות שאני אבדוק פה, כן? H1 זה קשר ליניארי חיובי, כלומר, רו גדול מ-0. מול... מול רו שווה ל-0, רו קטן שווה מ-0. בסדר? זאת אומרת, זה מבחן חד צדדי. בסדר? תשימו לב אם זה, אם יש, זאת אומרת, אם הייתי כותבת האם קיים קשר לינארי בלבד, בלי המילה חיובי, אז הייתי בדקת רו שווה לאפס מול רו שונה מאפס. אבל ברגע שאני מוסיפה כאן כיוון, אני הופכת את המבחן לחד צדדי. אז שימו לב מה מבקשים. בסדר? אני רק ארשום מה... מה יוצא פה, R, כשעושים את החישוב, R צריך לצאת, איפה זה? 0.609. ו-R הקריטי הוא קטן יותר, ולכן באמת דוחים, ואת H0 ויש קשר ליניארי חיובי. בסדר? סעיף ב', מצאו את קו הרגרסיה לניבוי היקף המחירות בשבוע נתון, לפי עלות הפרסום בשבוע שקדם לו. בסדר? זאת אומרת, זה בדיוק היקף המחירות בשבוע נתון זה Y, לפי עלות הפרסום בשבוע שקדם לו זה X. כלומר, אנחנו רוצים את קו הרגרסיה הקלאסי, Y כפונקציה של X. ושוב, מה שאמור, מה שאתם אומרים לקבל, Y כובד הוא 339.65 ועוד 3.3X. עכשיו, הערה. יצחק, אם יש לך שאלה, אז בבקשה תשאל. ובינתיים שאתה רושם, אני אכתוב, אני רק אעיר דבר אחד. מכיוון שבדרך מעגלים, ואין לי כל כוונה שלא תעגלו בדרך, אני, מה שאני כן מבקש זה כשאתם מחשבים משהו, תרשמו את ההצבה. בסדר? תרשמו מה הצבתם ולמה זה שווה, כדי שאפשר יהיה להבין אם המספר שונה ממה שיש לי כי גלתם בדרך או כי לא השתמשתם בפרמטרים הנכונים. כן, עכשיו רגע השאלה של יצחק. אני אקרא אותה בקול כדי שגם אני אדע. האם אני יכול להשתמש בקו הרגרסיה שמצאתי בסעיף ב' כדי למצוא את עלות הפרסום לפי היקף המחירות? כלומר, אתה אומר יש לי את קו הרגרסיה של y כפונקציה של x, האם אני יכולה למצוא את x כפונקציה של y? התשובה היא לא. בסדר? שימו לב, y כפונקציה של x ו-x כפונקציה של y, זה לא לבודד את x ו-y. זה לא קו ישר שאם אני רושמת את זה כ-y כפונקציה של x או x כפונקציה של y, זה רק העברת אגפים. בסדר? כי למשל, מה זה הבטא? כן? אם זה היה כך, נכון? אז המקדם של y בקו הרגרסיה הפוך צריך להיות 1 חלקי 3.3. אבל אם נזכר, בית הכובע זה r כפול sy, כן? sy חלקי sx, אם לא התבלבלתי בכיוונים. עכשיו, אם, לא, אם r הוא 1 או מינוס 1, אין לי בעיה, זה באמת הופכי, אבל ברגע ש-r הוא לא 1 או מינוס 1, אז זה לא 1 חלקי. בסדר? ולכן הקו הניבוי ההפוך הוא לא פשוט לבודד את x במקום y. צריך לבנות את אלפא ובטא המתאימים לקו ההפוך. אז יצחק, אם אתה רוצה לנבא את x כפונקציה של y, אתה צריך לבנות את קו הרגרסיה של x כפונקציה של y. כן? אז אם בית הכובע כשאני מסתכלת על y כפונקציה של x זה ssxy חלקי ssx, אז כשאני עושה הפוך, אז התפקידים של x ו-y מתחלפים. אז זה יהיה ssxy חלקי ssy.
מה ההיגיון? ההיגיון הוא שלא תמיד, אתה יכול להגיד שאחד הוא המסביר והשני הוא המוסבר. לפעמים הם יכולים לשמש תפקיד, הם יכולים להיות סימטרים. זאת אומרת, כל אחד מהם יכול להיות בתפקיד המסביר. לא תמיד ברור מי מסביר את מי. אתה יכול לפעמים להסתכל בשני הכיוונים. בסדר? הסוגיה הזאת סגורה. יופי. אז כן, מה שרלוונטי לענייננו זה זה. כן, זה הקו הזה. שיורידו לי פה את המצביע. זה נפלא. בסעיף ג' מבקשים לבנות רווח סמך לתוחלת היקף המחירות. אני רוצה רווח סמך למי הוא אפס. כאשר בשבוע שקודם לו תשקיע חברה 45 אלף שח בפרסום. עכשיו, מה אני רוצה לציין פה? בסדר? אז פה בסעיף ג' אנחנו רוצים רווח סמך למי הוא אפס. נכון? כאשר למה שווה x0? רגע, אני אתייחס למשהו שיצחק אמר. כדי למצוא ערך נקודתי של y לפי x נתון, צריך לעשות רווח סמך. לא, אתה יכול למצוא את העומד הנקודתי, ואם אתה רוצה למצוא עומדן עם, כאילו, עם משהו שהוא יותר, זה כמו לקחת ממוצע, ממוצע כעומדן לתוחלת, ולקחת רווח סמך כעומד לתוחלת. זה בדיוק אותו דבר, גם פה. יפה, אז הנה, יצחק ודר אמר בדיוק מה שרציתי להדגיש. כן? יצחק אמר 45 ודר אמר 45 אלף. אז שימו לב שהנתונים בשאלה הם באלפי שח. בסדר? ולכן x0 הוא 45 ולא 45 אלף. בסדר? שימו לב איך נתונים, איך הנתונים, איך מתייחסים לנתונים. אז 45 אלף זה אומר x0 הוא 45. כי את x0 מודדים באלפי שקלים. יפה, רווח הסמך אחרי כל החישובים אמור לצאת לכם, איפה כתבתי את זה? הנה, 442.2 עד 534.8. וסעיף ד', מנהל מחלקת השיווק, טוען כי תוחלת היקף המחירות בשבוע, שבשבוע שקדם לו הושקעו 45,000 ש"ח בפרסום, היא לפחות 483,000 ש"ח. מה תוכלו להגיד על טענה זו? על סמך רווח הסמך שקיבלתם בסעיף ג'. כלומר, קיבלתם את זה, ובעצם מה, כן, זה הרווח סמך למי הוא אפס. כן? והמנהל טוען ש... המיו אפס הזה צריך להיות לפחות 483 אלף שח, כן? האם לפי רווח הסמך הזה זה נכון? יצחק אומר לא נכון, יכול להיות פחות. נכון, שימו לב שהערך המינימלי הוא קטן מ-483. למשל, 470 גם נמצא ברווח. אז יכול להיות שהתוחלת היא 470. כן, אז דר, זה לא ייתכן, אך ייתכן גם פחות. הוא אומר שזה בוודאות גדול מ-483, אנחנו אומרים לו, סורי, לא.
כן? אז זה לא נכון. כן, ייתכנו ערכים נמוכים יותר. אם היו שואלים האם יכול להיות שזה 480, אם הוא אומר זה 483, אז זה יכול להיות כי הערך נמצא. אבל הוא אמר זה לפחות 483, וזה לא מסתדר. בסדר, אז את החישובים אני משאירה לכם, ותבדקו שזה מסתדר לכם עם התשובות הסופיות. חצי שאלה, שתי שאלות, אנחנו את השאלה הבאה נעבור מהר, ונגיע לשאלה 5, היא יותר מעניינת. שאלה 4. חוקר רצה לבדוק, אפשר לראות את זה ככה, כמה זה יעוות לנו. לא נורא. חוקר רצה לבדוק האם יש השפעה לידע בשחמט על היכולת של אדם לזכור מצב של לוח שחמט המוצג בפניו בחטף. לצורך כך הוא ערך ניסוי על 3 קבוצות של 10 נחקרים. בקבוצה הראשונה היו אנשים שאינם משחקים שחמט, בשנייה השחקנים מתחילים ובשלישית מקצוענים. בפני כל נבדק הוצג לוח שחמט והוא היה צריך לשחזר את מה שראה. כל נבדק קיבל ציון בהתאם לטיב השחזור שביצע. נתונים לגבי הציונים שהתקבלו, נתונים בטבלה הבאה. הנה 3 הקבוצות שלנו, כן? בורים בשחמט מתחילים ומקצוענים, הממוצע וסכום הריבועים. כשכתוב סכום הריבועים, כוונה סכום ריבועי התצפיות, כן? זה סכום של XI בריבוע. XI, J ליתר דיוק, שרצים על J. בדקו ברמת מובהקות 0.01 את בעיית המחקר, הסבירו מה המבחן בו אתם משתמשים ורשמו את ההנחות הנדרשות לביצועו. בסעיף ב', מצאו רווחי סמך סימולטניים להפרשי תוחלות הציונים בקבוצות השונות ברמת סמך 99%. מה ניתן להסיק מרווחי סמך אלה? כן, אז יצחק כבר כתב לי שזה ניתוח שונות חד-כיווני, אני בהחלט מסכימה. יש לכם כבר את הממוצעים. הממוצעים, שימו לב ש-N, סליחה, זה M שלנו. M שווה 10, כן? יש לנו 10 אנשים בכל קבוצה, לכן N שווה ל-30, כן? גודל המדגם הכללי. הממוצע הכללי הוא 45, ו... כן, בואו ניתן את טבלת ניתוח השונות. בואו נעשה פה את כל החישובים. מקור השונות יכול להיות או בין הקבוצות, בתוך הקבוצות, וסך הכל, ומה שאתם אמורים לקבל אחרי החישובים בבית, כן, 2480, 2196, 4676, דרגות החופש בין הקבוצות, יש לנו 3 קבוצות, לכן, דרגות, 2 חופש, בתוך הקבוצות גודל המדגם 30, פחות מספר הקבוצות 3
פה יהיה לנו 27, סך הכל יש לנו 29 דרגות חופש. ממוצע הריבועים, אנחנו מחלקים, כן, 2480 חלקי 2, 1240, ו-MSW, 2196 חלקי 27, זה 81 ושליש, ו-F, 1240 חלקי 81.33 יוצא 15.2. בסדר? עכשיו אנחנו צריכים לבדוק את זה ברמת מובהקות 0.01. ואנחנו הולכים ל-F עם 2 ו-27 דרגות חופש. בודקים בטבלה ומקבלים שזה 5.49. אנחנו קיבלנו, סטטיסטית שלנו, 15.2. מה תהיה המסקנה? כן, אז דוחים H0, לא רשמנו פה השערות. כן, יש השפעה. יש השפעה לידע בשחמט על הזיכרון. בסדר? מה שלא רשמנו, אמרנו שאנחנו משתמשים בניתוח ניתוח שונות חד-כיווני. לא רשמנו את ההנחות. איזה הנחות אנחנו צריכים להניח בשביל שנוכל לבצע את המבחן? אז זה צריך להיות יחסית טרי בראש, כי זה החומר האחרון. אז אנחנו צריכים להניח נורמליות, כן, התפלגות נורמלית, שוויון שונויות ואי-תלות. וסעיף ב' מבקשים רווחי סמך סימולטניים. נכון, נצרק. בסדר, אז מכיוון שיש לנו שלוש קבוצות, יהיו לנו גם שלושה רווחי סמך. כן, מיו איי פחות מיו ג'יי. כן, רווח הסמך הוא x גג i פחות x גג j פלוס מינוס q אלפא של k ו-n מינוס k כפול s חלקי שורש m. זו הנוסחה, נזכירכם. בסדר, אז בעצם מה שחשוב לנו לראות זה את הגודל הזה, ולראות יחסית להפרשי הממוצעים. כאן אנחנו נצטרך את Q 0.01 של 3 ו-27. עכשיו אם תלכו לטבלה, תראו שיש לכם את Q של 3 ו-24 ו-Q של 3 ו-30. לא קריטי, אפשר לקחת ערך ביניהם, אפשר לקחת אחד הערכים, לא על זה יקום ויפול דבר. כן, אז בעיקרון, כן, זה... אם רוצים מאוד מאוד לדייק, אז Q 0.01 נמצא בין 4.54, שזה הערך עבור 24, ל-4.45, שזה הערך עבור 30. בסדר? אפשר לקחת 4.5 בלי בעיה. וכשאנחנו מציבים, כן, S זה שורש של MSW, בסדר, אז Q כפול S חלקי שורש M, כן, יוצא, נמצא בין, כן, אם אנחנו מחשבים עם כל אחד מהם, בין 12.95 ל-12.69, ועכשיו נשאר לראות מהם ההפרשים של הממוצעים.
בסדר? אז x גג 1 פחות x גג 2. רגע, בואו נחזור ל... כן, אם נסמן את אלה ב... אלה יהיו מספר 1, 2 ו-3. 1 זה הבורים, וככל שמתקדמים. כן, אז הממוצע בין הבורים למתחילים הוא מינוס 14. הפרש הממוצעים בין הבורים למקצוענים הוא מינוס 22, ובין המקצוענים, סליחה, בין המתחילים למקצוענים הוא מינוס 8. עכשיו שימו לב, אנחנו לוקחים כל הפרש כזה ומחברים ומחסרים לו את ה-12 נקודה משהו. אנחנו כבר יכולים לראות, אפילו בלי לרשום את כל רווח הסמך, איזה רווח סמך יהיה תמיד שלילי. כן? אז ברור לנו ששני רווחי הסמך האלו, כן? שניים הראשונים, יהיו תמיד שליליים, כי ה-12.95, נלך על הגדול יותר, הוא לא גדול מ-14 או מ-22 כדי להעביר את זה לרווח, לערך חיובי. אז משני אלה אנחנו נוכל להסיק מסקנה, כן, שלגבי הראשון, מיו 1 קטן למיו 2, נכון? כי מיו 1 פחות מיו 2 תמיד קטן מ-0, ואותו דבר, מיו 1 קטן למיו 3. כלומר, בעצם, קבוצת המתחילים, קבוצת הבורים בשחמט, זוכרים פחות טוב משתי הקבוצות האחרות. בסדר, אני מניחה שהנושא הזה הוא קצת יותר זכור לכם, ולכן אני עוברת אליו מהר. אני רוצה שנגיע לשאלה האחרונה, ונראה מה, מה אנחנו עושים איתה. טוב. מורה מאמין שכאשר אדם מתבקש לבחור ספרה באופן מקרי, מבין הספרות 0 עד 9, הוא נוטה לבחור בספרות 3 ו-7 יותר מאשר בשאר הספרות. לצורך בדיקת טענתו, הוא מבקש מכל אחד מתלמידיו לבחור ספרה באופן מקרי מבין הספרות 0 עד 9. הוא סופר את מספר התלמידים שבחרו בספרות 3 ו-7. א', מהו הפרמטר באוכלוסייה אותו מבקש המורה לבדוק? רשמו את ההשערות שעליו לבדוק. ב', בכיתה 15 תלמידים. המורה מחליט כי אם מספר התלמידים שבחרו בספרות 3 ו-7 יהיה גדול או שווה ל-6, הוא יחליט כי אמונתו נכונה. מה רמת המובהקות של מבחן זה? העזרו בטבלה, בטבלה בעמוד 111 ביחידה 13. והסעיף האחרון. המורה החליט לבדוק את טענתו בכל השכבה, המונה 64 תלמידים. הוא החליט לבצע מבחן ברמת מובהקות של 0.05. מה עוצמת המבחן אם ההשערה האלטרנטיבית טוענת כי אדם בוחר בספרות 3 ו-7 בהסתברות של 0.3? טוב. אז מה קורה פה? אז יצחק מציע לי לעשות מבחן טיב התאמה. למבחן טיב התאמה, זה קצת בעיה, כי במבחן טיב התאמה, אני צריכה שיהיה לי את האובזרבד, זאת אומרת את התצפיות שראיתי, ופה אין לי כלום. לא אומרים לי, התוצאה של המדגם שלו הייתה ששלושה בחרו 9, 2 בחרו 8 וכן הלאה. או אפילו לא אמרו לי, 4 בחרו 3 ו-7 ו-6, כמה אנשים היו פה אפילו, בסעיף א', אפילו אין לי אנשים, בחרו את הספרות האחרות. בסדר, לכן, בעצם עבור מבחן טיב התאמה אין לי פה כלים. אני לא יכולה ל... אני לא יכולה ליישם אותו. בסדר? ועוד
רמז שאומר לי שאולי זה לא טיב התאמה, שאלו אותי מהו הפרמטר באוכלוסייה. אותו מבקש המורה לבדוק. כלומר, זה כנראה מבחן פרמטרי ולא אי פרמטרי. האם הוא רוצה לבדוק את כל ההתפלגות או שמספיק, או שהוא בעצם מתעניין במשהו אחר? שימו לב מה כתוב לנו. כתוב שהוא סופר את מספר התלמידים שבחרו בספרות 3 ו-7. נכון? מה זה יכול לתת לי? מספר התלמידים שבחרו בספרות 3 עוד 7? 3 ו-7? יחסית לסך הכל התלמידים. נכון, יצחק, פרופורציה. בדיוק. זאת אומרת, לא משתי תשיעיות, בין 0 ל-9 יש 10 מספרים. נכון. זאת אומרת, הוא רוצה לבדוק את פרופורציית התלמידים שבוחרים בספרות 3 עד 7. 3 ו-7, סליחה. זאת אומרת, הוא רוצה לעשות בדיקת השערות על פי, כשפי זה פרופורציית תלמידים שבוחרים 3 ו-7. נכון? אז מה היו ההשערות שלנו? בואו נרשום את זה פה. כן, אז דר גדולה מחמישית, איפה זה? זה ב-H0 או ב-H1? כן, אז עם זה אני מסכימה, נכון? H1 זה P גדול... כדי שזה יהיה ממש ברור, משתי עשיריות. נכון? אם כל, כן? כאשר, אם זאת באמת בחירה מקרית, נכון? אז שתי ספרות מתוך 10, אז POS שתי עשיריות. נכון? אבל אם באמת נוטים לבחור יותר בשלוש ושבע, אז זה גדול משתי עשיריות, או חמישית. יפה. אז זה ההשערות שהמורה רוצה לבדוק. זה שייך בסעיף א'. עכשיו אומרים לנו, יש לנו כיתה של 15 תלמידים. המורה מחליט כי אם מספר התלמידים שבחרו בספרות 3 ו-7 יהיה גדול או שווה ל-6, הוא יחליט כי אמונתו נכונה. בסדר? אז מה בעצם, מה זה אומר הדבר הזה? מה הוא מגדיר באזור הזה? יצחק, זה לא p-value. p-value זה כשיש לנו תוצאה במדגם. ופה אין לך תוצאת מדגם. נכון, הוא מגדיר איזה עוד דחייה, בדיוק. בדיוק. מה שהוא מגדיר פה,
זה הוא אומר מה אזור הדחייה שלו. בסדר? הוא אומר, אם מספר התלמידים יהיה גדול או שווה ל-6, אני דוחה H0, אני מקבל את הטענה, את האמונה שלי. נכון? ושואלים, מהי רמת המובהקות של המבחן? בסדר? אז בסעיף ב', כן, אנחנו מחפשים את אלפא. ואז אנחנו נזכרים שמה זה אלפא? אלפא זה הסתברות תחת H0, לדחות את H0, נכון? לאזור הדחייה. נכון? מה זה ההסתברות לדחות בטעות? יפה, אז מה זה אצלנו? H0, מה זה אזור הדחייה? נזכר, הוא אמר שדוחים כאשר מספר התלמידים יהיה גדול או שווה ל-6. אז בואו ניקח, נסמן X, עוד רגע נגדיר מיון X. אנחנו רוצים שהוא יהיה גדול או שווה מ-6. עכשיו, רק בואו נכתוב לנו מהו X. X זה מספר התלמידים, כן, מבין ה-15, שבחרו בספרות 3 ו-7. נכון? איך מתפלג X? למה לא יודעים, יצחק? אנחנו יודעים איך מתפלג X. נכון? כל תלמיד בוחר באופן עצמאי, נכון? אנחנו סופרים את מספר אלה שבחרו 3 ו-7. לא? כן, דר, בדיוק, בינומית. X הוא בינומי. לא, לא אחיד, ממש לא אחיד. בינומי עם 15 תלמידים, ופי שאנחנו בודקים עליו את ההשערות, נכון? פי שאם זה באמת אופן מקרי, אז זה 0.2, ואם לא, אז זה משהו אחר. יפה. עכשיו, אני רוצה לבדוק את ההסתברות ש-X גדול או שווה מ-6 תחת H0. בואו נראה. עכשיו, שימו לב, תחת H0, X מתפלג בינומי עם 15 ו-0.2, נכון? כי את השערת ה-0 אומרת ש-P הוא 0.2. אני רוצה את ההסתברות ש-X גדול או שווה מ-6. אני אשתמש, הפניתי אתכם לטבלה, טבלת הסתברות התפלגות מצטברת של בינומי, אז אנחנו צריכים להעביר פה לקטן שווה, זה יהיה 1 פחות ההסתברות ש-X קטן או שווה, נזכור, לא 6 אלא 5. בסדר? הולכים לטבלה, אם N שווה 15, P שווה 0.2, ו... מה שאומרת הטבלה, איפה זה רשום לי? הנה, 1 פחות 0.9389. כלומר, 0.0611. בסדר, זה... N שווה 15, P שווה 0.2, X שווה 5. כשניגשים לטבלה. כלומר, רמת המובהקות של המבחן שלו היא 0.0611. יפה. עכשיו בואו נראה מה רוצים איתנו בסעיף ג'.
בסעיף ג' אומרים, המורה החליט לבדוק את טענתו בכל השכבה המונה 64 תלמידים. הוא החליט לבצע מבחן ברמת מובהקות של 0.05. מה עוצמת המבחן? אם ההשערה האלטרנטיבית טוענת כי אדם בוחר בספרות 3 ו-7 בהסתברות של 0.3. כלומר, שימו לב, אנחנו עכשיו במבחן חדש, לא המבחן הקודם שאמר שדוחים אם x גדול לא שווה מ-6, נכון? כי גם מספר האנשים השתנה. עכשיו אני יודעת, כן, יש לי n שהוא 64, אבל עכשיו אני ברמת מובהקות 0.05, ואני יודעת שההשערה האלטרנטיבית היא ש-p הוא 0.3. זאת אומרת, עכשיו אני יודעת ככה, n הוא 64, אלפא היא 0.05, ו-h1 הוא p שווה 0.3. ושואלים אותי מה העוצמה. כן, 1 פחות בטא. טוב, אז כיוון שזמננו קצר, אז אני אעשה את זה די בעצמי בלי לשתף אתכם הפעם, למרות שזה היה דווקא מוצלח יותר אם הייתם משתפים איתי פעולה פה. הרעיון הוא כזה, כדי לחשב את העוצמה, נכון, מה זה העוצמה? זה ההסתברות תחת ההשערה האלטרנטיבית, לדחות h0, כן, של אזור הדחייה. כלומר, אני צריכה לדעת מהו אזור הדחייה. עכשיו, מי קובע את אזור הדחייה? אזור הדחייה נקבע על ידי אלפא והשערת האפס. כלומר, אני צריכה להתחיל מזה שאני אמצא את הערך שממנו אני דוחה, ואז אני אלך וחשב, אותו אני מוצאת לפי h0, ואז אני הולכת ומחשבת את העוצמה לפי תחת h1. אז ככה, בואו ניקח לנו משתנה מקרי חדש, y, שיספור את מספר התלמידים שבחרו 3 ו-7, אבל בכל השכבה. עכשיו, כמו קודם, גם y הוא בינומי. רק הפעם עם 64 ו-p. עכשיו, תחת h0, y הוא בינומי עם 64 ו-0.2. עכשיו, 64 מספיק גדול, אני יכולה להשתמש בקירוב הנורמלי, אז זה בקירוב נורמלי, עם תוחלת של 64 כפול 0.2, שזה 12.8, ושונות של 64 כפול 0.2 כפול 0.8. כן? תוחלת ושונות של בינומי. כמה זה? 10.24. עכשיו, בואו נראה מה צריך להתקיים. אני צריכה, נכון, למצוא את הערך, כן? כן, נניח שפה יהיה לנו 0.05. נכון, אני צריכה למצוא את הערך פה. שממנו והלאה אני דוחה. אז ככה. אם זאת התפלגות נורמלית, אז הערך הזה, כן, אם אנחנו ב-z0.1, וz נעשה ב-z0.1. אם זאת התפלגות נורמלית סטנדרטית, מה הערך פה? מה הערך שמעליו 5%? גם זה ערך כמו ה-1.96 צריך להיות כבר איכשהו מקועקע. טוב, מזכירכם, 1.645. והשאלה שלי, אם אני רוצה לעבור עכשיו למונחי y,
מה יהיה הערך הזה? 1, 6, 4, 5 ב-Z, מה הוא יהיה ב-Y? אז אני צריכה לעשות, מה שנקרא, תקנון הפוך. כן, אז Y קריטי. בואו נוריד את הירוק הזוהר הזה. Y קריטי, פחות התוחלת שלו, שהיא, כמה אמרנו, 12.8, חלקי סטיית התקן, שורש השונות, זה צריך להיות שווה 1.645. מתקתקים ומקבלים שהערך הקריטי של Y הוא 18.064. כלומר, מה שמצאנו עכשיו, שאם זאת ההתפלגות של Y, כן, של מספר התלמידים, אז אני זוכה מ-18.064. כן, זה השטח בעצם, אני דוחה כאן, על ציר ה-X, על ציר ה-Y. יפה. אז מצאתי את אזור הדחייה, עכשיו אני צריכה לחשב את העוצמה. אז אמרנו שהעוצמה, 1 מינוס בטא, זה ההסתברות תחת H1, עכשיו אני יכולה לדעת ש-Y יהיה גדול מ-18.064. כן? מה-Y קריטי שלי. עכשיו, תחת H1, Y כבר מתפלג אחרת, נכון? כי תחת H1, Y מתפלג בינומית עם 64 ו-0.3, לא 0.2. ואז גם התקנון שלי הוא שונה, נכון? זאת אומרת, זה בערך נורמלית, עם 64 כפול 0.3, שזה 19.2, ושונות של 13.44. יפה. את זה אפשר למחוק. טוב, שווה. נמשיך מפה, כן? כל הערה הזאת היא לכאן. אז גדול, אז יהיה לנו 1 פחות פי. עכשיו אנחנו צריכים לתקנן לפי הערכים החדשים של Y. לפי Y תחת H1. 18.064 פחות 19.2 חלקי השורש של 13.44. זה יוצא 1 פחות פי של מינוס 0.31, שזה פי של 0.31, שזה 0.6217. כלומר, העוצמה של המבחן הזה היא 0.6217. שימו לב, פה היה מהלך טיפה מורכב, בסדר? הייתי צריכה קודם כל למצוא את אזור הדחייה, את הערך הקריטי, ואחרי שמצאתי את הערך הקריטי אני מוצאת לפי H0, אחרי שמצאתי את הערך הקריטי, עברתי ל-H1 ומצאתי את העוצמה. טוב, עכשיו, זה כמובן כל 5 השאלות, אתם לא אמורים להספיק בבחינה לעשות את כל 5 השאלות, כן? דרשות מכם רק 4. שוב, מה חשוב לי עוד פעם להזכיר? לקרוא טוב את השאלות. מזכירים לי שנגמר לנו הזמן. אז לקרוא טוב את השאלות, תקראו כמה פעמים, תוודאו שלא פספסתם שום דבר. בבקשה אישית שלי, תכתבו בצורה קריאה. כן, זה גם לכם יהיה נוח כדי להסתכל על מה שכתבתם ולמצוא דברים אחורה. כי אנחנו משתמשים לפעמים בנתונים אחורה, כשהכל בבלגן הדברים נעלמים.
וכמובן, בהצלחה. כן, המטרה שלי זה שתסיימו את הקורס הזה בהצלחה. אז אני מקווה שנהנתם מהקורס ומהמפגשים, ושאני לא אפגש איתכם בסמסטרים אחרים. יצחק שואל אם יש פתרונות למבחנים באתר. חלק מהמבחנים תגלול עד סוף המבחן, חלק מהמבחנים יש, חלק מהמבחנים אין, חלק הם מפורטים, חלק רק פתרונות סופיים, שנקרא, צריך לבדוק כל מבחן לגופו. להתראות.